את חברנו הטוב מתן יעקב. שלום מתן. שלום עודד. נחתת? נחתנו בשלום. אני רוצה להראות לך חוויה מאוד מאוד מיוחדת, שטיפת קווי חשמל באמצעות מסוק. בוא תראה איך זה נראה מבפנים. בוא נראה. אז רגע לפני תחילת הקיץ הצטרפנו לעבודת החזקת החשמל הכי מעניינת. בתחילת כל קיץ בחברת החשמל שוטפים בשבילנו על ידי מסוק את כל הלכלוך בקווים שהצטבר בחצי השנה האחרונה. בהחלט עבודות חשובות, אבל גם הזדמנות בשבילנו לראות מקרוב איך מתבצעת טיסה מאוד לא שגרתית, בדיוק כמו הטיסה הזאת. לאחר ההמראה, תוך דקות ספורות אנחנו מתקרבים עם המסוק הקטן לעמוד החשמל הראשון. הריחוף מתבצע מטרים ספורים מקו חשמל פעיל במתח גבוה, והניקוי הוא שטיפה במים. אנחנו עובדים ברמת בטיחות מאוד גבוהה. מים וחשמל אומנם לא הולכים ביחד, אבל בכל זאת אנחנו עושים את זה בצורה בטוחה, עוברים הכשרות. אומנם זה נראה עבודת אקסטרים, אבל אנחנו עושים את זה בצורה בטוחה, זאת הדרך היחידה. חוזרים למלא את מכל המים לקראת סיבוב נוסף. במקום שדה תעופה גדול, אבי הטייס שלנו נוחת על משטח קטן במסעית למילוי מהיר של מים. בקיץ הקרוב שיפתח רשמית ביום חמישי, אנחנו כנראה נמשיך לשבת במזגן, וגם לקוות שהוא ימשיך לפעול בין היתר בזכות המסוק הקטן הזה.